להתפקד, יש פה ביס של השמחות. מכירים את הבדיחה הזו? ששתי תימנים רואים פח, האחד מתופף והשני מתחיל לרקוד? אז קדימה, תרקדו בקצב הישר למטבח, כי יש לנו מתכון מתימן. אנחנו כבר הכנתי את הג'חנון לשיר לפעם אחרת. אז מה נשאר לנו, חברים? את הפחמימה של התימנים, זאת שמכינים ונחשבים למקצוענים. קורבנה של השמחות, תימנית אסלית, כמעט כמו של סבתא שלי התימניה, אבל הטכניקה של הלישה היא שלי מלידה. ומה עם איזו מילה טובה בתגובות על הפתיחה של המצק והמילואים במסמנה? רגע, יודעים מה זה מסמנה? חמה, וכאן יש בשפע, תכלס זה כל הטעם, אז דיאטה לא הפעם. בקיצור ולעניין, יש לנו כאן פרח תימני, אני צופה מבול של קורבנות, אבל אל תתרצלו ותגרדו גם עגבניה. הקורבנה רכה אבל קצת רטיבות לנשמה. ועכשיו בואו נחליט מי המנצח, הקורבנה היפה או הג'חנון שנעשה בעזרת השם במתכון הבא. תימנים להתפקד, יש פה ביס של השמחות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. ענן, קריספי, טעמים והחמה היא מלא. יאללה, לא אתם מחכים, תימנים, רוצו להכין.